אבל אנחנו פה במגמה, אני מקווה שאנחנו נגיע גם להסכמות, אבל לפני זה... תתפלא, אנחנו עוד נסכים, עוד 20 דקות בערך נסכים על לא מעט דברים. אבל עוד לפני זה אני מבקש שתקשיב. כי לפני שמגיעים להסכמות, לפני שאנחנו מחדדים, אומרים לך, תשמע, יש ירידה באמון. אומרים לך, יש, מבחינתנו יש בעיה בבית המשפט, ואני יכול לעבור ולנסות להסביר, ועוד שנייה אני אעשה את זה. אבל אתה אומר, אני לא מקבל את זה, אני לא קונה את זה. עכשיו, כל הסקרים, כל המדדים מראים את זה. אבל יש אין ספור, זאת שאלה מצוינת, למה? ואני אומר שלכם יש חלק בזה. יש אין ספור מדדים, אבל כשמישהו צועק, ואתה אומר, זה בגלל שאתה צועק, אבל אני צועק כי לקחת לי משהו, אז נכון, יש לי חלק בזה. אבל השאלה למה אני צועק? השאלה היא לא האם זה בגלל שאני צועק. אני צועק. אני צועק כי לקחו לי משהו. ואתה רוצה לנתק את התמונה, ובוא נראה, אתה אומר, מה זאת אומרת שבית המשפט מקדם מדיניות? אנחנו יודעים שבמדינות בעולם, כן, התנועה לאיכות השלטון היא ממובילות הגשת עתירות ציבוריות. הגשה של עתירה ציבורית, המשמעות של הדבר הזה היא שבית המשפט משתחרר ממגבלה שהייתה בעבר, שהוא לא יכול לקבוע מדיניות. אנחנו נותנים לשופטים שלנו, ואני בטוח שאנחנו יכולים להסכים שלבית המשפט יש תפקיד חשוב, וצריך בית משפט חזק, אבל אסור שבית המשפט יהיה כל יכול. השופטים הם עצמאים, ויש להם המון כוח, אבל הכוח הזה צריך להיות מנוצל לתפקיד שלהם. ומתי שאתה מחליט שאתה מקבל כל עתירה של כל אחד, אז אתה משתחרר מהמגבלה. לא מקבל, מוכן לדון. נכון, אתה מקבל, אתה צודק, מקבל לבית המשפט, מקבל במובן שאתה פותח דלתותיך בפני העתירות האלה, אז בית המשפט מצליח להשתחרר מהמגבלה, שהוא לא אמור לדון בכל דבר שבא לפניו, והוא לא יכול ליזום עתירות, והוא בעצם משתחרר מהמגבלה הזאת, וברגע שהוא עושה את זה, הוא יכול לדון, וזה מה שקורה היום, בכל נושא ציבורי חשוב. נתת דוגמה מההתנתקות, שמעתי פעם את פרופסור פרידמן, אומר, בוא נסתכל על מה שהיה כשפינו את ימית. שם לא הייתה אף עתירה לבית המשפט העליון בנוגע לפינוי. לעומת זאת, בואו נסתכל מה קרה כשפינו את גוש קטיף, והיו הרבה מאוד עתירות. עכשיו, אני מסכים איתך לחלוטין, ובעיניים בית המשפט היה מקבל את העתירה, והיה עוצר את ההתנתקות בגלל איזושהי עתירה, זה נורא והיום. בגלל שזה לא תפקידו של בית המשפט, זה לא תפקידו. למרות שאז לא היה לכם את כל הרוח הגבית הציבורית שיש לכם היום באיזשהו מובן. כי גם על זה צריך לדבר עוד רגע. אוקיי, אפשר לדבר על זה. לא, על ההבדל שבין האידיאולוגים האמיתיים שהם אתה, לבין חבורה של פופוליסטים שתפסו עליכם טרמפ. אז שוב פעם, אני לא יודע, אנחנו כרגע מדברים בינינו. אחר כך נראה, מטבע הדברים בעולם יש תמיד אנשים שמבינים יותר, ואני מקווה, ואני בעד שכמה שיותר אנשים יבינו, ואנחנו, אמרת קודם שאנחנו צועקים, אנחנו צועקים ביחד עם ניירות עמדה, מגובשים, ומציגים את הדברים כמו שאנחנו מבינים אותם, כי אנחנו באמת חושבים שיש פה בעיה. אנחנו לא עושים את זה מאינטרסים אחרים, אנחנו לא עושים את זה מכל מיני סיבות, אנחנו, מאז שהפורום קהלת הוקם, הוא פועל בשביל לקדם את הרעיונות האלה, ופורום קהלת לא המציא אותם. אמרתי קודם, דיברתי על נשיא בית המשפט העליון לשעבר לנדוי, היו באקדמיה רבים וטובים שדיברו על המהלכים האלה בזמן אמת. ולכן, בעיניי, לבוא ולהגיד, אין פה משהו אמיתי, זה הכל אינטרסי. אני לא חושב שאין פה משהו אמיתי. יש פה מאבק, יש פה עניין אמיתי. העברנו את זירת ההכרעות מזירת ההכרעות הציבורית לזירת ההכרעות המשפטית, ויש לזה מחירים.